עכשיו, לפני הגטו היו בתים של יהודים, בית עם המגן דוד הצהוב. משם הגרמנים ובעצם הנילשים לקחו את כל היהודים לנקות את ההריסות, לפינוי הריסות. הגברים כבר לא היו, את הגברים כבר לקחו. כל בודפסט, כן, כל היהדות הבודפסט, היא הייתה היהדות האחרונה שלקחו אותם, לא לקחו אותם בכלל, כי כבר לא הספיקו, כי זה היה כבר סוף המלחמה, אז לא הספיקו, את יהודי בודפסט בכלל כבר לא לקחו, את הנשים והילדים. עכשיו, אני הייתי בבית הזה, זה היה עוד לפני הגטו. ומהבית הזה, למשל, באו בלילה, שלוש פעמים לקחו את כולנו ביחד, בלילה לקחו אותנו בחורף לטאטרזל, זה היה מקום עצום של תחרויות סוסים, ושם אנחנו היינו מתחת לכיפת השמיים בחורף וחיכינו שיקחו אותנו. עם רכבות, מה זאת אומרת? זה בסוף נובמבר? בערך 20 של נובמבר, משהו כזה? כן, עם הרכבות שיקחו אותנו, לא ידענו לאן, כן? אבל שיקחו אותנו. שוב יחזירו. עכשיו, בוקר אחד אנחנו יצאנו לעבודה. בעבודה יחתימו אותנו שאנחנו מגיעים לעבודה. אני עם אמא שלי יצאתי מהבית הזה ולא לקחתי כפפות. אמא שלי אומרת, לכי וקחי כפפות. אמרתי, אני לא לוקחת כפפות. לכי קחי כפפות, לא לוקחת כפפות. אמא שלי חזרה ואני נשארתי בפינה לעמוד וחיכיתי לאמא שלי. ואמא שלי לא באה. אמא לא באה, אמא לא באה. אני הולכת והשער סגור של הבית. ואני התחלתי לדפוק בשער, ופותחים לי את השער. ואיך שאני פותחים לי את השער, נילה שאחד תופס אותי, פרק, מכניס אותי פנימה. כולם פרץ ירדו, מי שנשאר שם הסכנים, ירדו למטה בחצר ואספו אותם. אני ברחתי אז. עליתי למעלה והתחבאתי בתוך ארון. התחבאתי. טוב, אבל אני הייתי ילדה בת 10, והיה שקט ודממה. ואני יוצאת לחצר, ואני רואה שבחצר אין אף אחד. ואני רצה החוצה, ואני רואה ששורה ארוכה הולכת, ואני צועקת, אמא, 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 ואני רצה אחרי אמא שלי. ובא נילש אחד, והוא אומר, מה את רוצה? אני רוצה את אמא שלי. אומר, לכי לעזאזל. אומר, תברכי לאן שאת רוצה, לאן שאת יכולה. כי אם את תלכי עם אמא שלך, את תתבגרי איפה שאמא שלך תתבגר. ואז אני ברחתי. אבא שלי היה עם ניירות נוצריים אצל משפחה. הוא כבר ברח אז מעבודת הכפייה. ואני הלכתי לאבא שלי. אבל אבא שלי לא יכל לקבל אותי שם, כי שם הוא היה עם ניירות, וזה היה בית נוצרי. אז הוא אמר שאני אלך לזוג חברים, והוא יבוא לשם. אני הלכתי לזוג חברים, איפה שהייתה סבתא שלי גם, והוא אז הביא לי ולסבתא שלי את הניירות המזויפים האלו של הוותיקן. ועם הניירות המזויפים האלו, אנחנו הלכנו בכתובת מסוימת, שכל הבית היה מתחת לחסותו של הוותיקן. זה היה, עוד תביע, תסגור רגע, אני לא זוכר. עכשיו, הגרמנים והנילשים, הם ידעו בעצם, שאילו ניירות פיקטיביים. אז הם להפחדה, לילה אחד למשל שמענו שאת הבית על ידינו, איך שהיה, זה היה של הצלף האדום, חסותו של הצלף האדום, כי היו בתים גם מתחת החסות של הצלף האדום, מתחת החסות של השוודים גם. לוקחים אותם בלילה, לקחו אותם, ואנחנו שמענו רק את הצרחות. ולקחו אותם לדונה, לדנובה, העמידו אותם בשורה וירו בהם. את יודעת מתי זה היה? זה היה בחורף, אבל אני בתור ילדה אז תאריכים לא זוכרת. זה היה בחורף. עכשיו, חלק ניצלו, כי חלק נניח קיבלו את הכדור ברגל או ביד או בריאה, והם נפלו, אבל הם מחרת, כן, הם שחו והם יצאו. אנחנו בבית הזה היינו נשים וילדים. כמה עכשיו,
בבית הזה בערך היו איזה 200 איש. כמה ילדים? תראה, זה היה ככה, הרוב היו ילדים. הרוב היו ילדים. הרוב היו ילדים, נשים וזקנות. והיו ילדים עם אמהות שלהם? היו ילדים, תראה, אני עם אמא שלי לא הייתי, אני הייתי עם הסבתא שלי. כי את האמא לקחו. רוב הילדים אחרים? רוב הילדים, הם רובם היו עם הסבתות. רובם היו עם הסבתות. עם הסבתות ואמהות גם. אבל הרוב זה היה עם הסבתות. עכשיו, השוער הזה שהיה שם, הנוצרי, הוא השיג אוכל. אבל כמה הוא יכל להשיג ל-200 איש? אז מי יצא להשיג אוכל? הילדים יצאו להשיג אוכל. או שכל אלו, כמו שאבא שלי למשל, שבא לבית הזה בתור נוצרי, כן, ועם הוא השיג לו, כן, גם את הניל השקרת, אז הוא הביא שם אוכל. בחושך, שלא היה בורגש, הביא אוכל, השיגו, אבל אנחנו לא היינו בתנאים כמו שהם, היינו בתנאים הרבה יותר גרועים. אני זוכרת בתור ילדה שאני הלכתי והתחלתי לגנוב, גנבתי. או שאנחנו מצאנו שם אנשים, כן, איך שהוא אומר, שמתו, ועוד היו להם טבעות, או שהיו להם נעליים, אז אנחנו הורדנו את הנעליים. או שאני הלכתי אל אבא שלי, שאבא לא יכל לבוא, ובאמצע יריות, ואני זוכרת שירו על ידי, כן, ממטוס. המטוס חד כלפי מטה, והם נתנו יריות האמריקאים, המטוסים האמריקאים. והם באו בגושים, הם לא באו, הם עשרות עשרות. זאת אומרת, הם עשו שם כתר לגמרי, כי הם ברחובות. והלכתי לשם, ואמרתי לאבא, אין אוכל. אבא אומר, אני לא יכול, אין לי אוכל. איך אני אלך? אז אני הלכתי ברחובות. ואיפה שראיתי חנויות פרוצות, הלכתי וגנבתי ולקחתי מגירות הביתה בשביל לשים בתנור הזה, לבשל קצת את השועית. מה שהיה שועית, אני לא יודעת מה לפעול. כל הזמן השגנו שועית. מה שיכולנו להשיג שועית. עכשיו, מה היה המעניין ביותר? כשמתי שהרוסים נכנסו בבוקר, בחמש בבוקר, אנחנו שמענו דפיקות בדלתות ונכנסו הרוסים לחפש גרמנים. ואז, השוער הזה נודע לנו שהוא בעצם היה קומוניסט והוא ידע טוב מאוד רוסית ודיבר עם הרוסים וכך מהבית שלו אף רוסי למשל לא לקח אף אישה בגלל זה שהוא ידע רוסית. אבל מה הם כן לקחו? מה שנשאר, קצת תכשיטים שנשארו, כן, את התכשיטים ושעונים, היו משוגעים על שעונים, תכשיטים ושעונים הם לקחו. זאת אומרת, כשאבא שלי ביום הראשון בא לראות מה איתנו, אז אותו הפשיטו לגמרי. לגמרי הפשיטו. לקחו לו את המעיל והכל, השאירו אותו בתחתונים וגופייה, וכך הוא נכנס לבית בתחתונים וגופייה בחורף. וכך אנחנו השתחתנו. ואחר כך כשבאו הרוסים, אז הדבר הראשון שלמדתי, פרס עם חלבה. אז אני הלכתי לכל הרוסי והם אהבו ילדים. זה מה שכן. וכל רוסי היה בתוך המיל שלו לחם מרובה, זה תמיד היה להם, ופרוסים חלבה, ופרוסים חלבה, והלכתי, תן לחם, תן לחם, כן. זה מה שלמדתי. וכך אני עסקתי עם עוד כמה ילדות, רובם היו ילדות, אני לא יודעת איך, רובם היו ילדות. וכך אנחנו השגנו לכל הבית, בעצם 10 ילדים השיגו את כל המזון ל-200 איש. לפני השחרור, רק אני רוצה לדעת כמה פרטים על הבית, זה היה צפוף מאוד, גם היה חיבור ומים, לא היה חיבור, איפה ישנת? תראו, ישנו בעצם בדירה כמו שפה, היו 50 איש, אז על סמיכות ועל מזרנים, ולא היו, כן, זה פשוט מאוד... כמה חדרים היו שם בבית? אולי 4, ו-200 איש? לא, לכל הבית. זה היה בית של 4 קומות. זה היה בית דירות רגיל? זה היה בית דירות רגיל. You go back to America. אנשים מטעם הוותיקה ביקרו בבית הזה? מטעם מה? הוותיקה. לא. אף פעם לא ביקרו? לא, אף פעם. זה לא עניין אותם כנראה. אבל זה היה תחת החסות שלהם. כי תראה, הם ידעו, בוותיקן ידעו שכך וכך הם הוציאו צרטיפיקטים לוותיקן. הם לא ידעו שפה עשו לפי זה עצרות ומאות.
אם הם לא ידעו, אף אחד לא הודיע להם את זה. אף אחד לא הודיע להם את זה. ושזה לא עניין אותם. הם קנו את הבתים האלו. הם לא ידעו שבית שהם קנו בשביל 60 איש או 80 איש, אז בבית הזה הכניסו 200 איש. הם לא ידעו את זה. אז אתה יודע, אולי את לא יודעת, אבל אמרת שהיה שורר, מי שהם, והוא היה קומוניסטי נוצרי, אבל מי שם אותו שם? שמעת? זה, אני לא יודעת, זה כנראה שזה מטעם הוותיקן הכניסו אותו. והוא קיבל משכורת, כנראה.